באתר מדרג מדורגים מוסכים ניידים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני צחי, בעל עסק של חילוץ ושירותי דרך, והיום נדבר על החלפה ושיפוץ של אלטרנטור. כן. אלטרנטור זה כמו גנרטור, הוא מספק מתח וזרם לכל מערכות החשמל ברכב ולמילוי המצבר. אלטרנטור עובד על ידי שהמנוע מסתובב, מסובב רצועה שלו, ושדה מגנטי מייצר תוך כדי סיבוב, ממיר לאנרגיה מכנית לאנרגיה חשמלית. אלטרנטור מייצר 14 וולט, בין 13.8 ל-14.2 וולט, וזה מספק זרם למערכות חשמל ברכב. משאבת דלק, ניצוץ לפלאגים, לרדיו, וממלא את המצבר להתנעה הבאה. כשהמצבר, שהאלטרנטור לא תקין, הרכב יקרטיע, ייסע קצת, ואז יקרטיע ויעמוד. האלטרנטור מופעל על ידי רצועה. מניעים את הרכב, ברגע שהרכב מונע, יש רצועת מנוע שגל הרכובה מסובב רצועות מנוע שמפעילות בין השאר עוד רכיבים כגון מזגן, אלטרנטור, משאבת מים, הגה כוח וכהנה וכהנה. האלטרנטור ברגע שהרצועה מסובבת אותו, האנרגיה המכנית הסיבובית הופכת לאנרגיה חשמלית. והוא ממלא את המצבר ומספק זרם למערכות החשמל ברכב. תקלות באלטרנטור יש שתי דרכים, בעצם שלוש. אחת, כשפותחים, נכנסים לרכב ורוצים להניע, צריך לפתוח את לוח השעונים ולא להניע מיד, אלא לחכות כמה שניות שסוויץ' פתוח לפני התנעה ולראות שכל הלוח שעונים דולק והמנורות שצריכות לדלוק. המנורה של המצבר, מנורה אדומה עם פלוס ומינוס, זה המנורה של המצבר, היא צריכה להיות דולקת. מנורת המצבר, דרך אגב, ברכב מראה את מצב האלטרנטור ולא את מצב המצבר, מצב הטעינה. אם המנורה דולקת, זה טוב, מניעים את הרכב והיא נחבאת, מצוין. אם היא נשארת דולקת, זאת אומרת שיש בעיה. אם המנורה, זה דבר אחד. דבר שני, שפותחים את לוח השעונים והמנורה של המצבר לא דולקת בכלל. גם שהיא צריכה לדלוק, הווה אומר שהסוויץ' פתוח והרכב כבוי. זה גם מעיד על תקלה, בדרך כלל זה גשר דיודו צרוף. עוד פעם, חלק אלקטרוני בתוך האלטרנטור שאין, אי אפשר להתעסק איתו, צריך לשפץ. ובעיה אחרת שנוסעים ברכב ופתאום נדלק את המנורה של המצבר ומרגישים לאט לאט איך הרכב דועך ודועך ודועך עד שנעצר ללא יכולת להניע. אלה הבעיות באלטרנטור. תקלות נפוצות של חוסר טעינה ברכב, הווה אומר אלטרנטור פגום, לפעמים זה בעיה של רצועה קרועה. והבעיה היא לא באלטרנטור, אלא במה שמפעיל אותו. אין צורך להחליף או לתקן את האלטרנטור, פשוט צריך לשים רצועה שתפעיל אותו, שסובב את הפולי המרכזי שלו, ואז הוא, הכל חוזר לעבודה. זו תקלה פשוטה יחסית. תקלות אחרות שיכולות להיות באלטרנטור, זה הווסת האלקטרוני נדפק, פחמים, מסבים שנתפסים מחלודה או מעומס ובלי, הפחמים שנשחקים מבלי, יש כל מיני תקלות באלטרנטור, רובם בדרך כלל זה הווסת או הפחמים. טעינת יתר קשה לדעת, מפני שבניגוד לחוסר טעינה שדולקת מנורה של מצבר, מנורה דומה, בטעינת יתר לא תמיד היא דולקת, אבל מרגישים עבעוב בלוח שעונים שהוא לא נכון, ויש הרבה פעמים הוא מחמם, טעינת יתר מחממת את המצבר, ואז יש ריח לא נעים, ריח של גופרית לא נעים שיוצא מתא המנוע. זה צריך להוות נורת אזהרה. הרכיבים החשמליים מתקלקלים באלטרנטור. האלטרנטור עצמו עשוי מגוף וסלילי נחושת ומגנט שמייצרים אנרגיה חשמלית. המגנט והסלילים לרוב לא נפגעים. מה שנפגע או מה שמתקלקל באלטרנטורים זה הווסת האלקטרוני או הפחמים או המסבים שמניעים שהציר עליהם, שהציר הסיבובי יושב עליהם והמסבים עצמם נתפסים ואין, לא נותנים יכולת סיבוב לשדות המגנטי. אם לפעמים נוצרת בעיה באלטרנטור כתוצאה של לאו דווקא הרכב אלא בעל הרכב שניסה לתת כבלים ובטעות מחברים פלוס ומינוס הפוך,
זה יכול לעשות גם בעיה ולשרוף את האלטרנטור. זה שורף בדרך כלל את הפיוז הראשי של הרכב, ואז יוצר גם כל מיני תקלות אחרות. אני לא אומר שלא לתת קבלים, אבל לבדוק היטב היטב ולא להפוך, לתת פלוס לפלוס, מינוס למינוס. ברגע שזיהינו בעיה ושיש אלטרנטור, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת זה לפרק את האלטרנטור, צריך לפרק את האלטרנטור בכל מקרה, לפרק אותו לגורמים, לראות מה הלך שם, אם זה היה פחם או הווסת, ואז מרכיבים את זה וסוגרים, שזה לא מומלץ, מפני שהאלטרנטור עצמו הוא כבר עבד והיה, והוא כבר, יש לו בלי, ואם הלך הווסת בצורך המקרה, ותחליף רק אותו, בעוד פרק זמן מסוים יהיה בעיה עם המסביב או משהו כזה, מפני שכל האלטרנטור כבר עייף וכבר עבד. זו אפשרות אחת לא מומלצת. זולה יותר אולי. אני לא ממליץ, אני לא עושה אותה. מה שאני עושה, אני עובד עם בתי מלאכה, בית מלאכה ספציפי ויהודי לשיפוץ סטארטרים ואלטרנטורים, שהוא מכין אותם וזה עושה אותם ממש ממש חדשים. השיפוץ עצמו, בתכלס הם לוקחים את הגוף הישן, מנקים אותו ומבריקים אותו, ואת כל האלקטרוניקה שמים חדש. אלקטרוניקה ומסבים וכל הרכבים שעלולים להתקלקל, הם שמים חדש לגמרי, וזה שווה במחיר, וזה הרבה יותר משתלם, מאשר ללכת לחברה או לקנות חדש. כי בחדש זה הרבה יותר יקר עם אותה איכות בדרך כלל, וגם החדשים שמוכרים היום בשוק וכל מיני זה, לאו דווקא מקוריים אלא סינים. המקורים מאוד מאוד יקרים. לגבי מחירים של החלפת אלטרנטור, העבודה היא אותה עבודה. כשאני מחליף אלטרנטור זה לא ממש משנה אם הוא מפירוק, משופץ או חדש מהחברה. העבודה היא אותה עבודה וזה משתנה מרכב לרכב. זה צריך לנוע משהו בסביבות ה-350 פלוס מינוס לכאן או לכאן. תלוי עוד פעם בסוג הרכב ובקושי. יש מכוניות שאפילו קצת יותר, 500 שקל עבודה. אלטרנטור, לגבי האלטרנטור משופט, זה יכול לנוע בסביבות בין ה-500 ל-1,000 שקלים, לפעמים קצת יותר, תלוי בסוג, עוד פעם בסוג הרכב. זה הסדר גודל, רכבים בנזין, טויוטה, מזדה, למיניהם, כל מיני כאלה, העבודה משופט עם אחריות ועם העבודה, צריך לנוע בסביבות ה-900 שקלים. פלוס מינוס. באתר מדרג מדורגים מוסכים ניידים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.